הירי הזה. והמחיר בצד הישראלי. תרגי גם כן, מואב, תודה. האופטימיות שליוותה את הגשת דוח ועדת אלאלוף למאבק בעוני לא הצליחה להדביק את מי שראה את השורה התחתונה, העלות, כ-6 מיליארד וחצי שקלים בשנה. המטרה השאפתנית היא לצמצם את העוני בישראל בחצי בתוך כעשור באמצעות הגדלת קצבאות הזקנה, הבטחת ההכנסה ומתן תרופות חינם לנזקקים, אבל גורמים במשרד האוצר אומרים אין מספיק כסף להיאבק בעוני. על הסיכוי שמשהו מזה יצא לפועל, כתבנו לענייני כלכלה, מתן חודרוב. שלא יהיה לאף אחד ספק, ההמלצות האלה הן המלצות שיושמו. לא במקרה השר מאיר כהן חזר היום שוב ושוב כמו תקליט על ההבטחה להפוך למציאות את מסקנות הוועדה למלחמה בעוני. זה רגע מבחינתי חשוב מאוד בחברה הישראלית. עם דוח שעולה כ-7 מיליארד שקלים והמלצות דמיוניות להגדלת הקצבאות, למסמך המסכם של משרד הרווחה יש אולי סיכוי להילמד באקדמיה, בוודאי לא לשנות את התקציב הבא. יכול מאוד להיות שאנחנו בשנת 2015 לא נוכל להתחיל עם כל הסכום, אבל אם אנחנו נדע לפרוס את זה לפרוסות ולסמן לנו יעדים, כל עם ישראל ירוויח מהדוח הזה. על פי ההמלצות שמציגה הוועדה, מספר העניים בישראל, שעומד היום על כ1,600,000 איש, יצטרך בתוך 10 שנים לקטון בעשרות אחוזים, עד לרמה הממוצעת במדינות OECD. עוד לפני שהם מגיעים לצעדים עצמם, ועליהם יש ויכוחים גם בתוך הוועדה, שר האוצר דאג היום בדרכו להנמיך ציפיות. המטרה היא לנסות להכניס חלק מההמלצות כבר לתקציב 2015, לבחון איך הופכים את הדוח הזה לתוכנית ארוכת טווח שבמהלך העשור הקרוב תקטין באופן משמעותי את הפערים בחברה הישראלית. אז מה מציעים חברי ועדת אלאלוף לפרוטוקול בלבד כדי להילחם בעוני? קצבאות לקשישים ב-200 שקלים לחודש, הגדלת הסיוע בשכר הדירה ב-1,300 שקלים, רכישת מלאי חדש של דיור ציבורי, הנהגת יום לימודים ארוך בפריפריה, איסור על ניתוק אזרחים חלשים מתשתיות החשמל, ובעיקר הגדלה דרמטית בקצבאות הבטחת הכנסה לאוכלוסיות שלא עובדות, בעלות של כמיליארד שקלים מדי שנה. נאמר מיד, הצעדים כשלעצמם חשובים, רובם אפילו מתבקשים, אבל במדיניות הכלכלית שהם מובילים נתניהו ולפיד, גם יושב ראש הוועדה מבין שאין להם צ'אנס אמיתי. אתם באמת מאמינים שהאוצר ייתן את הסכום הזה? לא. אנחנו הגשנו תוכנית שאם מתמחרים אותה, היא מגיעה עד 7 מיליארד. אבל אני מאמין שלאורך שנים, רוב התוכניות ייקלטו במערכת. הוועדה הזאת לא תחלץ אפילו אני אחד מעוניות. מלכתחילה היא סורסה עוד במהלך עבודתה על ידי נתניהו ולפיד, כדי שחס וחלילה המסקנות האלה לא באמת יהיו משמעותיות. וגם קצת הדברים הטובים שיהיו, הרי אין תקצוב בשבילם. כן, כשנתעורר בחזרה למציאות מדוח המיליארדים של שר הרווחה, נגלה שבתקציב הבא יש דווקא קיצוצים בשירותים חברתיים. אותה מדיניות שגרמה להקמת הוועדה הממשלתית מלכתחילה, תוודא עכשיו ששום המלצה משמעותית ויקרה לא תיושם. מתן, בוא נדבר על הצהרות והמשמעות שלהן. אם הערכה הרווחת היא שלא ניתן ליישם את הדוח, למה התכוון לפיד כשהבטיח להכניס אותו לתקציב 2015? לפיד עדיין יכול להציע כמה סעיפים פרוצדורליים שנמצאים בדוח ועדת אלאלוף, אם כי בסעיפים שוליים. אנחנו מדברים בעיקר על הקמה של מרכזי סיוע לשכבות החלשות, או פישוט ההליכים והבירוקרטיה שבה הם נתקלים בדרך למימוש זכויותיהם. הדברים האלה לא עולים הרבה כסף, ואפשר יהיה לבצע אותם גם בשנה מורכבת כמו 2015. הסעיפים שנשארו בחוץ, והם המעניינים וגם הנפיצים יותר פוליטית, הם קודם כל הטיפול בשכר המינימום המאוד נמוך בישראל בהשוואה בינלאומית. אין לזה זכר בדוח, וגם העלאת קצבאות הילדים, כן, אותן קצבאות שקוצצו בתקציב האחרון והביאו על פי הערכות לירידה של עשרות אלפי משפחות מתחת לקו העוני. גורם באוצר אומר לנו היום, הדוח הזה של ועדת אלאלוף יגמור את הדרך כמו קודמו, דוח ועדת טרכטנברג, שהתחיל עם הרבה ציפיות ונגמר לצערנו עם מעט מאוד תוצאות בשטח. המגירה מוכנה. ובינתיים אתה נדיע שדווקא תחביד על השכבות החלשות כבר בקרוב מחירי החלב הם שוב עולים. כן, משרד החקלאות בלית ברירה מאפשר היום לרפתנים להעלות בחמש